זאת אמא של שרון! שרון! הילד מטומטם הזה! שרון! תקשיב לי, אידיוט! זאת אמא של שרון! אמא של שרון ממש אהב. בסדר, מי זה? זה מני ממש אהב. מני, תגיד לי, מה אתה צועק עכשיו בשתיים בצהריים? איפה? את יכולה? איפה שרון? שרון ישן עכשיו. את יכולה להעיר אותו? לא, חמוד, אני לא מעירה אותו. תעירי אותו. חמוד, אני לא מעירה אותו ואני לא אעיר אותו עד שהוא נרדם לי. את יכולה להעיר אותו? מה, אתה לא מבין מה אני אומרת לך? תעירי אותו. אני לא מעירה אותו! את יכולה להעיר אותו? תגיד, תקשיב, התפנטיל. תעירי אותו. שתוק, אני לא מעירה אותו, התהפך העולם. את יכולה להעיר אותו? אתה יודע מה? נעשה עסק. איך קוראים לך? קוראים לי מאירה. אז תעירי אותו. אתה מתחצף אליי? את יכולה להעיר אותו? בוא, תשמע, תבוא ב4, אני אעיר אותו. תעירי אותו. הוא ישן שנת צהריים, מה אתה לא מבין? את יכולה להעיר אותו? לא! לא, אני לא מעירה אותו, לך הביתה. תעירי אותו. לא! ניסי? לא נסדת! תנסי. אני לא מנסה ואני לא אנסה, לך הביתה. יש לכם כלב? אין לנו שום כלב! את יכולה להעיר אותו? אתה יודע מה, אני מתקשרת לאמא שלך, ואתה תראה איזה מכות היא תיתן לך, חמוד. אל תתקשרי לאמא שלי, אני הולך. אתה מפחד. אני לא מפחד, מה קרה, מה? אז לך הביתה. בסדר, אני הולך. נו, תלך. אני הולך. אני לא רואה שאתה הולך. את לא רואה טוב. יאללה, לך כבר! בסדר, אני הולך, מה קרה? ילד קקה. שרון! מה אתה חוזר? שרון! תהיה בשקט כבר! כנסי, מזדיינת! שרון! שמעת מה אמר לי? שרון! שרון! מי העיר לי את הילד? הנה אתה רואה. שרון! נו, שרון! תענה לילד המפגר הזה! שרון! תענה לו! שרון! המשחק התבטל. כל הכבוד.